אני חייבת להגיד שאני לא מסכימה עם פרופסור גביזון ועם דני בעניין שאין לחוק הזה אפקט בפועל. אני חושבת שכמו שפרופסור דני פה אמר, שהוא דיבר על המעליב, אני חושבת שהחוק הזה הוא לא רק מעליב, במיוחד סעיף אחד, אני מדברת, זהו סעיף גזעני, שעונה בדיוק על הגדרת גזענות שנמצאת באמנה הבינלאומית בדבר ביאור אפליה גזעית ב-1969, משום שברגע, וזה אין, ללא, אין נפקא מינה, אין שום, זאת אומרת, אין שום צידוק לקבוצה הדומיננטית שהיא תתנהג ככה. המניעים שלה לא מעניינים, האימפקט זה במבחן התוצאה, והתוצאה היא סעיף אחד שמדבר על הגדרה עצמית רק לעם היהודי. זה לא רק מעליב, זה לא רק פוסל את הילידות של הילידים שנמצאים במקום הזה, זה גם גזעני, וצריך לקרוא לילד בשמו. ולא רק זה, אני חושבת כן, לא, שנייה, וגם רק מזכירים פה את מגילת העצמאות. אני חושבת שאם קוראים טוב את מגילת העצמאות, מגילת העצמאות מדברת על לא רק כבוד ושוויון לזכויות לכל המיעוטים שנמצאים במדינה הזו, אלא מגילת העצמאות מדברת גם על לכבד את עקרונות הצ'רטר, מגילת האום. מי שקורא את מגילת האום, סעיף אחד למגילת האום קובע שלכל העמים יש זכות להגדרה עצמית ויש זכות לשוויון. אז לבוא ולקבוע בחוקה, אתם צריכים להבין, סעיף אחד זה סעיף המטרה. אנחנו מדברים, ואני באמת לא מסכימה פה, שזה לא ייתן, לא יהיה אפקט מעשי. אנחנו כבר רואים אפקט מעשי. אנחנו רואים את ראש עיריית אפולה שמדבר כבר, יש לו את הרוח הגבית של החוף, של החוק. אנחנו רואים את השופט דרורי בפסיקה שלו במחוזי בירושלים, שרוצה כבר חוזר על מקרה שהיה, הוא מדבר אקס פוסט פקטו, המקרה היה לפני שנים רבות, והוא מכיל את חוק הלאום, את הרעיון, על מקרה, על קייס שהיה קודם. זה לא נכון לבוא ולהגיד שאין לזה אפקט. זה לא רק לעלות על הכתב פרקטיקה שקיימת הן בפסיקת בית המשפט העליון והן במדיניות. אנחנו מדברים על קונסטיטוציה, זה האני מאמין. We are the people of Israel, לא כולל לא את הערבים, לא את הדרוזים ולא את המיעוטים האחרים. אנחנו לא יכולים, אי אפשר להדיר, אין חוקה היום בעולם המערבי, בעולם הדמוקרטי, שמדירה קבוצת לאום, מיעוטים, ילידים מהחוקה שלה או כל מיעוט אחר. תיקחו את מקדוניה. מקדוניה באה ואמרה בחוקה שלה, We the people, זה העם המקדוני ולק למקדוני. הייתה מלחמת האזרחים, האלבנים סירבו לקבל את העניין הזה, והם מיעוט 20% במקדוניה, והייתה צריכה מקדוניה לשנות את החוקה שלה ולקבוע בקונסטיטוציה בסעיף אחד, We the people of Macedonia, meaning מקדונים, אלבנים והמיעוט הטורקי. ניקח את החוקה החדשה של דרום אפריקה ב-1983. קבעו שבחוקה הזו יש לכבד שוויון לכל האזרחים, אדם, לא אפילו אזרחים, אדם בתור שכזה. אבל מה? כשבאו לקבוע את הקהילה הפוליטית של החוקה, We the people, מי זה כולל We the people? זה כולל רק את הלבנים, את האסיאטים ואת הצבעונים. ומי הוא לא כולל? את השחורים שבדרום אפריקה, את הילידים. החלטת מועצת ביטחון 554 קבעה חד משמעית שברגע שאתה מדיר מקהילה פוליטית בחוקה את המיעוטים ואת העם היליד והומלנד מיינוריטי, זוהי חקיקה גזענית, זה חוקה גזענית, זאת אומרת היה החלטה חד משמעית שהחוקה הזו לא תעמוד. והדוגמה האחרונה, אמריקה, ארצות הברית, החוקה ל-789, We the people of the United States, היא לא כללה לא שחורים ולא נשים. אז we the people, אז אני חולקת על דברי מכובדיי פה, ואני לא חושבת שבמבחן התוצאה אין לזה משמעות. אני חושבת שזה מאוד מאוד יגרום, זה מזיק מאוד, ואנחנו עוד נראה את התוצאות בעתיד. רעף, רוצה לסכם משהו? זה לא שאני רוצה לסכם, אני באמת רוצה גם לחדד. אני עוד יותר בשיחה סמויה אמרו אותי כמה שנים שחשוב להוציא את השאלות על פני השטח, באמת. ויש כמה דברים שאני רוצה לחדד אותם ולהגיד. אני חושב
חושב שאני, יש צורך במעבר לדיון פוליטי ולא לדיון מושגי, כי דיון המושגי, אנשים מתחפרים בעמדות מטאפיזיות, כשאתה בא לפרוט את זה, מסתבר. לכן אני חושב שלפני שהפלסטינים היו צריכים להגיד לא למדינה יהודית, היו צריכים לשאול את היהודים, סליחה, למה אתם מתכוונים במדינה יהודית? אני לא קוסמופוליטן, ואני לא צריך את השמאל הציוני, גם לא את רותי ולא את יעקובסון ולא את רובינשטיין, כדי להגיד לי, כל מדינה בסופו של דבר יש לה שפה. לא מדברים מתמטיקה, מדברים שפה. יש לה חגים ומועדים וסמל והמנון. והדברים האלה הם קונקרטיים, תרבותיים, רבויים, היסטוריה ומשמעות. אני, את זה בשביל זה אולי אני צריך שפינוזה או את הגל, או את הרדר. במובן הזה אני לא קוסמופוליטן, רבותיי. וכשיש לי בעיה עם מדינה יהודית, זה לא בגלל שאני נגד identities, כי אני חושב שאנחנו לא יוצרים אוניברסליים, אך ורק אוניברסליים, אנחנו תמיד embedded באיזשהו קונטקסט מסוים. ולכן אני חושב שהנטל הוא באמת על מי שרוצה מדינה יהודית, א', להגיד לי למה הוא מתכוון. שניים, אני חושב שיש משהו בשיחה, נגיד הדיאונטולוגית, אני מגיע לזכות אחר שכל העולם יסתדר. אני חושב שהצדקה של מדינה יהודית יכולה להיות כאשר היא נותנת תשובה בפועל, לא בתיאוריה, לקיום הפלסטיני, הקולקטיבי. למדינה הזאת, הלגיטימציה של המדינה היהודית לוקה בחסר כל עוד היא לא מצליחה לייצר במציאות, לא בתיאוריה, תשובה. לקיום הפלסטיני הקולקטיבי. כלומר, אני לא יכול להגיד, טוב, מאחר ותהיה מדינה פלסטינית, אני כבר עכשיו, כל מה שהמדינה היהודית הזאת עושה הוא לגיטימי. כשתהיה מדינה פלסטינית, צריך שתהיה המדינה. כלומר, אחד הדברים כשקראתי את אלטנולנד של הרצל, יש ליהודים זכות למדינה היהודית. באלטנולנד, אולי זה מסכם טוב את הסיפור. באלטנולנד יש שני ביקורים, אחד ב-1802, שבא למקום הזה, אין יהודים, יש הרבה ערבים, שיח מזרחני, תדעת, לא משנה. מגיע פעם שנייה ב-1821, הכל פורח שנראה כמו וינה, פחות או יותר. כלומר, תיאטרונים, באיטלקית, כמובן שיש רוב יהודי. מה שחסר באלטנולנד, שהוא לא מסביר איך עוברים מלהיות יהודים מיעוט לזה שיהודים עוברים להיות רוב. עכשיו, שיח דיאונטולוגי של זכויות שמניח יש זכות ואחר שכל העולם יסתדר, לא מקובל עליי. זאת אומרת שהלגיטימציה מחייבת תשובה לשאלה הלאומית הפלסטינית. כל עוד אין תשובה בפועל, כל הלגיטימציה של המדינה הזאת צריכה לעמוד בסימן שאלה, ואת צריכה להעמיד אותה בסימן שאלה. עכשיו, אני יכול לומר כאן דברים שכבר כתבתי אותם. אני חושב באמת, אין פשרה היסטורית כאן בלי לדון בזכויות הקולקטיביות הלאומיות של היהודים. אי אפשר. בסופו של דבר, הדרישה להכרה בזכויות הלאומיות של היהודים היא חייבת להעסיק את הפלסטינים. ואני, כשהייתה קמה דרישה של ישראל במסע ומתן, אני בין היתר חשבתי, טוב, סוף סוף אפשר לנהל שיחה על זכויות היהודים. אף פעם היהודים לא שאלו אותנו אם יש להם זכויות או לא. פתאום יש לנו תפקיד לשחק בהיסטוריה, בעיצובו של המקום הזה, אפילו תיאורטית. אבל הדרישה לדו-לאומיות גם בתוך ישראל, יש לה משמעות. ואני חושב, ולפעמים צריך לרדת לרמה של הפרטים. השאלה של שוויון בתוך מדינת ישראל, כאשר מדינת ישראל מגדירה את עצמה כיהודית במובנים שאמנה להלן, התיישבות. זאת אומרת שהיהודים מתפרסים במרחב ואני יושב. זאת אומרת שלילת הגלות, קיבוץ גלויות של היהודים. זאת אומרת שהמקום הזה,
אין כבר יהודים שאפשר לשלול את גלותם, ואלה שנמצאים בגלותם חושבים שהגלות יותר טובה מישראל. אז התיישבות, את יודעת מה? התיישבות. אין משמעות לשיח אזרחי שוויוני אם אני בתוך השיח הזה לא מכניס את כל האלמנטים ההיסטוריים, המטריאליים, שהגיעו, הביאו אותי עד הלום למצב שבו אני נמצא במצב נחות מכל דבר ודבר. זאת אומרת, שיח של שוויון אזרחי שלא מצליח להפנים את הנקבה כאירוע מכונן אצל הפלסטינים שנשארו בישראל, זאת אומרת, תביעה להתרחב במרחב. אם אני לא מצליח להכניס את זה, שיח האזרחות יישאר ריק, פורמלי. אני, ברור לכולם, אנחנו צריכים לסיים, ברור לכולם שלא סיימנו את השיחה, מפני שבעצם אנחנו עכשיו יורדים לשורש הבעיה האמיתית. איך הגענו הנה? איך נהיינו רוב? האם התהליך הזה היה לגיטימי? ואם אנחנו אומרים שהתהליך הזה לא היה לגיטימי, מה נובע מזה כלפי המציאות הנוכחית? אני מסכימה שאלה שאלות מאוד גדולות, אבל אתם תסכימו, כמו שהוא מסכים, אלה שאלות שהופכות את היהודים, שהם היום הרוב הכובש, הקולוניאלי והגזעני וכל הדברים האלה, הם הופכים את היהודים למיעוט קטן, שחלקו הוא די קצר ימים כאן. מיעוט קטן באזור מוסלמי ערבי, עוין אותו, משמיע קריאות לחיסולו באופן בלתי, בלתי כל הזמן, בצורה די אמינה, ואתם מבקשים לנהל את הדיון כל הזמן כאילו מנקודת המבט שהפלסטינים במדינת ישראל, שהם מיעוט במדינת ישראל, הם היסוד היחיד כאן שצריך לדאוג דאגה קיומית לאינטרסים הפרטיים והקיומי שלו. אז אם אנחנו רוצים לעשות את זה באופן באמת הגון, אז אנחנו כן צריכים לפתוח את ההיסטוריה, וצריכים לפתוח את הנכבה, אבל צריכים לפתוח גם את חברון, ויש על זה כבר די הרבה עבודה, ואנחנו צריכים כולנו יחד, לחשוב יחד, עד כמה אנחנו רוצים לתת לעבר שלנו להכתיב את ההווה ואת העתיד שלנו, ואיך אנחנו, כקבוצה שיש בה הרבה פרטים, מקבלים אחריות היום על העמדות הפוליטיות שלנו כלפי העם שלנו והעם השני והסכסוך והעולם והאזור וכל הדברים האלה. ואני חושבת שאתה אומר דבר והיפוכו, כי אם נפתח את כל הדברים המעניינים והחשובים האלה, בסוף לא נעשה כלום. אבל בסוף מי שמנצח, אצל היהודים ניצחו אלה של עוד דונם ועוד עז, ומי שהיום עושה עובדות בשטח, זה שני הצדדים, אבל אלה בסופו של דבר, יחד עם הרעיונות, יעשו את העבודה. אנחנו צריכים להבין, יש פה מאבק אמיתי שבו משחקים גם רעיונות, גם תורות של זכויות, גם שיח קולוניאליסטי או אוריינטליסטי, גם שיח לאומי, וכל הדברים האלה יחד, תלויים בכוח המעשה ובאחריות האישית והציבורית של כולנו, כפרטים וכקבוצות. אז אני מאוד שמחה על השיחה הזאת, אבל אני מקווה שאנחנו כולנו מרגישים שלא סגרנו שום דבר, לא על חוק הלאום, לא על הנכבה, לא על העבר, לא על ההווה ולא על העתיד. הכל שלנו. כן, אז רייף, שני דברים רק רציתי להעיר. לפי לפילוסופים יש אובססיה עם, לפילוסופיה עם הגדרות, אובססיה עם הגדרות. ועד שאתה לא מגדיר לי ככה וככה, אי אפשר להתקדם. בתור מי ששנים מלמד אתיקה, מבוא לאתיקה, אז יש תמיד הסטודנט הזה, אחרי חצי שעה או שעה של השיעור, מצביע ואומר, רגע, אבל תגדיר לי מה זה אתיקה, אחרת אי אפשר להמשיך לדבר. ואני אומר, לא, אפשר, כולנו מבינים
פחות או יותר מה אנחנו מדברים, ואפשר להתקדם הרבה מאוד בלי הגדרות כאלה, כי מדובר במושגים שאין להם הגדרה במילון, ואין להם הגדרה שכולם חייבים להסכים עליה, אבל זה מושגים שבתוכם אפשר להתקדם. עכשיו, בוא נחשוב על, על יחס הוגן לקבוצות מיעוט. עזוב את ישראל. מה שנופל תחת הכותרת מדיניות רב תרבותית או פוליטיקה של זהות. מה בדיוק נדרש תחת הכותרת הזאת? תשובה? אין תשובה לשאלה הזאת. זה משתנה מחברה לחברה. לפעמים אנחנו קצת יהיה לנו ביקורת על חברה מסוימת שלא עשתה מספיק, חלק עשו יותר מדי. זה משתנה פשוט. אני לא יודע אם אתה תומך בדאולה פלסטיניה, עסימת ואלקוץ. אולי אתה תומך בזה, אולי לא. מדינה פלסטינית שבירתה ירושלים. מישהו הגדיר מה זה בדיוק מדינה פלסטינית? מה בדיוק השפה שלה? מה בדיוק הסמלים שלה? האם זה בסדר שמאחורי הראיס יהיה תמונה של הר הבית? זה בסדר? מה חושב המיעוט הנוצרי כשהוא רואה את זה? זה בסדר או לא בסדר? מישהו הגדיר את זה? עכשיו אני אומר את זה באופן יותר רציני. זה לא יש להגדרות. זה הכרעות פילוסופיות ופוליטיות סובסטנטיביות שלא מכלים בהם ידי הגדרה, אלא ידי נימוקים לגופו של עניין. אז אם אתה אומר, לא, היהודים עוד לא הגדירו מה זה, אין פה, זה לא יש להגדרה. יש לנו שאלות על הפרק, בעיקר איזון מאוד קשה ועדין בין הזכות של היהודים לבטא את תרבותם בספירה הציבורית ולפתח את היהדות שלהם, לבין החובה היהודית שלהם לכבד את המיעוטים שבתוכם והמוסרית. מה בדיוק האיזון הנכון? A very big question. אין לנו תשובה, וזה בטח לא עניין של הגדרה. תשובה השנייה, הנקודה השנייה שציתי גם להלאה, לי זה מאוד עוזר שמורידים את הלהבות קצת, כדי שנוכל לקיים את הדיון הזה, אוקיי? גם כלפיי וגם כלפי חברים שהם יותר ימינה ממני. כשאומרים מישהו שהוא גזען, אני חושב בחברה הישראלית, הוא פשוט נאטם. הוא גמר לתחת השיחה. אולי הרווחת מזה משהו, הלכת הביתה, אני הכנסתי לו, אבל השיחה לא התקדמה. כשרייף אתה אומר שאם ישראל עושה ככה וככה, אין לה לגיטימציה. אני שואל את עצמי, ריבונו של עולם, מה הוא מתכוון האיש הזה? מה אתה מתכוון? לא לגיטימית. אנחנו פה אצל משפטנים. לא לגיטימי, מה זה אומר? זה כמו חוזה שהוא בטל? זה כמו פעולה משפטית שאין לה תוקף? זה כמו פעולה אסורה? זה מאוד מפחיד הדברים האלה. זאת מדינה שקיימת כבר 70 שנה, יש לה מוסדות, חוקים, שכמובן ציבור הערבי חלק מהם, מכל היבט שלא נסתכל על זה, אתה לא מתכוון לזה באמת, שזה לא לגיטימי, אתה מתכוון להגיד באיזה מובן מוסרי, שזה לא בסדר. אז בואו נגיד ככה, אתה אומר, הפעולה הזאת, המדינות הזאת היא לא נאותה, היא לא ראויה, בואו נתקן אותה. תודה רבה לכם, אנחנו עוברים כרגע תודה.